הייתה לי קומבינה מדהימה. הבחורה הזאת הייתה מכניסה לי 1.5 מיליון כל חודש. ואתה, אין לך טיפת כבוד, אה? כמה כסף קיבלת ממני? כמה כסף? זה לא קשור לכסף. אני התאהבתי. לקחת לי את אלנה? אתה תחזיר אותה בחזרה, יא זבל. ניקו, דבר יפה. מי זאת אלנה? האישה שאני התאהבתי. הבחורה שהם דרדרו לתאומות נוראים. מי דרדר? מה דרדר? השרמוטה סתם איזה דלת הולנדית עובדת בלופטנזה. זאת בחורה שנתתי לה יחס של מלכה. זיינתי אותה. ארגנתי לה עוד דברים שעשו אותה בשביל כסף. וכל חודש קיבלתי חבילה מתוקה של 1.5 קילו. אהבתי אותה לא פחות ממך, אח שלי. אתה אהבת אותה. אתה נתת לה סמים. אתה אומר את זה כאילו שעשיתי משהו רע. אתה יודע איזה הנחות עשיתי לה על הפודרה? מה היה החלק שלו בקומבינה? זה ראש משמרת במכס. הוא היה בודק לה את התיקים אחד לכל כמה זמן, ובונה לי אמינות. אתה יודע, התראות על בדיקות וכאלה. פוצצתי אותו בכסף. פעם אחת לא נתתי לו דולרים זויפים. והיו לי מלא הזדמנויות. המאמה, הבן זונה הקטן הזה החליט לתת לי בראש. החליט לאכול את היד שעושה לו ביד. הוא התחיל לזיין את אלנה. אוי, השתבח שמו. אוי. היא תיגמל, והיא תתגייר, ונעשה ילדים. אני מלמד אותה יהדות. אתה לא בוחר במי להתאהב. השם יתברך, שם אותה בפניי ונתן לי תפקיד. אני רוצה את הכסף שלי ואת הכוס של החברה שלי בחזרה. ניקו, תירגע. אותי לא עשו בציפורן חודרנית. אבא, אני צריך אותך. הדבר היחידי שיותר גרוע מלערבב עסקים ונשים זה להתאהב. אלפסי, אתה בן אדם דתי, אשתך יהודייה כשרה. יש לך 3 ילדים. מה אתה עושה עם נוצריה בת 22? אתה איבדת את הראש? הייתי מעדיף למות ולא לחיות איתה. אף פעם אל תתנדב למות. ישמע אותך מישהו עוד יעשה לך את הטובה ויהרוג אותך. אהבה זה הרעל הכי מסוכן. חברה אומרת לא לסמים כי בן אדם גומר את הכסף שלו על הרואין. כמה אנשים גמרו את הכסף שלהם על בחורה? אהבה צריכה להיות מחוץ לחוק. לפי ההיגיון אלפסי, היית צריך להחזיר את הבחורה ואת הכסף שניקו פה הפסיד. אבל אנחנו לא חיות. אתה רוצה לגייר אותה, אתה תעשה מצווה. אתה יכול לקנות אותה ב$250,000. יש לך 48 שעות להשיג את הכסף. אין לי $250,000. אני עומד להתגרש. אשתי עיקלה לי את כל החשבונות. גם הבית שלי בחזקתה. יש לי אולי $20,000. אבל יהיה לי. לא עכשיו, בעוד חצי שנה. אז בתוך 48 שעות תחזיר את הבחורה לניקו פה. זה עסקים אלפסי. זה בא לפני האהבה.